ילד. קח ילד. זה דף שאומר שכל הילדים באים בשבועות לשמוע את 10 הדיברות בבית הכנסת. בסדר? תבוא עם אבא גם וכולם, ותביא את כל האחים שלך גם. ממש חשוב שכל הילדים יגיעו, בעזרת השם. תודה רבה. שיהיה לך חג שמח, ביי. אבא, אני יכול לבוא איתך השנה לשמוע את 10 הדיברות בבית הכנסת? מה? 10 הדיברות? זה בשביל מבוגרים. מה יש לך לעשות שם? אבל לא תסתכל, אפילו כתוב בפתק שכדאי שילדים יגיעו לשם. זה רחוק, יחוו לך רגליים. עזוב, לא כדאי. אבל לא, בבקשה. מה יש לך לעשות שם? אתה תשתעמם. לא כדאי, עזוב. מאוחר, קחו כדורגל. בוא, מהר, שלא נאחר, בוא. סלח לי, אפשר שנייה? תגיד, אתה עם 10 הדיברות לילדים? כן. אבל זה לא בשביל ילדים, נכון? זה רק למבוגרים. זה במיוחד לילדים. אני אסביר לך, יש סוד גדול. כתוב שכשבני ישראל שומעים את התורה ב10 הדיברות בשבועות בבית הכנסת, זה כאילו שאנחנו עומדים בהר סיני ומקבלים מחדש את התורה. ולכן, כמו שבפעם הראשונה השם נתן את התורה בזכות שבני ישראל אמרו שהבנים שלנו ערבים בעדינו, אותו דבר כל שנה כשהשם נותן את התורה זה בזכות הילדים. ולכן כל ילד נוסף שיהיה בבית הכנסת, ילד או ילדה, אפילו הכי קטנים, זה מוסיף בקבלת התורה של כל עם ישראל, ומביא ברכה לכל עם ישראל. בגלל זה תביא אותו, ואם יש לך ילדים יותר קטנים, הרבי מלובביץ' אמר להביא אפילו תינוקות קטנים בהריסה, אפילו תינוקות מתחת לגיל חודש, אם רק אפשר להביא אותם גם לבית הכנסת, לשמוע את 10 הדיברות. אז תביא את כל הילדים, ובעזרת השם שיהיו בריאים, ושיהיה לך מהם הרבה נחת. תודה רבה. תודה. להתראות בהצלחה, חג שמח. תבואי אבא? כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך על האדמה, אשר אדוני אלוהיך נותן לך. לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, לא תענה ברעך את שקר, לא תחמוד בית רעך, לא תחמוד.